אז למה אתה אומר שזה הכי ישיר? זה לא הכי ישיר. אם הכי ישיר זה מייגל, זה מה שאני מנסה לשאול אותך. מי אמר אבל שזה הכי ישיר? כן, אני מבין שהקיום, שקיום עצמי יש בו חיסרון. לא, הבעיה היא לא בזה שאתה קיים. תן דוגמה, מה נגיד הציק לך היום? מה שהציק לי היום זה ש... בלבוש, אתה שמי. בלבוש אתה שמי? כן. תחושות פיזיות. נגיד, גב לך רגל? כן, לגוף. גב לך גוף. עכשיו אתה אומר שאתה מבין שיש שתי דרכים, או לפתור את זה בצורה ישירה לרפא את הגוף, אתה אומר, אבל אתה מבין שזה לא יפתור את הבעיה, צריך לפתור את העני, הבעיה היא בעני, נכון? כן. אבל זה לא נכון, זה שקר, אני לא יודע מי מבלבל לך את הכוח עם העני הזה. זה שאתה קיים, זה שום בעיה עם זה. הבעיה היא בזה שקורא לך הגוף, תפתור את זה שקורא לך הגוף, נגמר הסיפור, זה הכל. מי הכניס לך לראש את זה מה הבעיה מכתב? כי כל רגע בעיות פתרתי אותם, וזה... נכון, אבל לא פתרת מספיק, אז אתה צריך להמשיך לפתור את הבעיות. הבעיה היא לא בעני, אתה יודע מה הוכחה שהבעיה היא לא בעני? מה הוכחה שהבעיה היא לא בגלל העני? כי אם הבעיה הייתה בגלל העני, אז היה לך 24 שעות ברצף בעיות. אבל אין לך 24 שעות רצוף בעיות. 24 שעות רצוף. 24 שעות רצוף. לא, כשאני ישן זה לא. לא, הנה דוגמה. אוקיי. לא רק כשאתה ישן זה לא. אתה עצמך אמרת, ויש פה וידאו, שתשמע את עצמך אחר כך. כן. אתה אמרת שבמשך היום אתה לפעמים מרגיש רע, נכון? זה לא מדויק. אבל זה מה שאתה אמרת. אני כל הזמן מרגיש רע. אני מרגיש את הסרון שלנו. לפעמים אתה מרגיש יותר רע? יש לי דבר בסיסית על כל המבטא שם. לפעמים אתה מרגיש יותר רע? כן. זה גם בשניות, זה מרגיש את הסרון. אם לפעמים אתה מרגיש יותר רע, כן. אבל אתה מחרטט. למה אתה מחרטט את עצמך? אתה לא מקשיב מה אתה אומר. מעניין מתי, תשים אוזניות, תשמע מה אתה אומר. כן. אתה אמרת שאתה רוצה לפתור את בעיית העני כדי לפתור את הבעיות הגשמיות, כי אתה יודע שאם תפתור אותה הם יחזרו, לכן אתה רוצה לפתור את בעיית העני. אתה לא אמרת, תראה, יש לי חיסרון 24 שעות בגלל העני, אני רוצה לפתור אותה. אתה לא אמרת את זה. אתה אמרת משהו אחר. אתה שמעת מה אמרתי עכשיו? אתה לא אמרת, תראה לי, יש לי 24 שעות ביום חיסרון, אני רוצה, אני חושב שזה בגלל שאני קיים, אני רוצה לפתור את זה. אתה לא אמרת את זה. אתה אמרת, תראה, צצות לי בעיות, אני יכול לפתור אותן בצורה ישירה, אבל אני מפחד שהם יחזרו, אז אני מעדיף לנטרל את העני. נכון? זה מה שאמרת? כן, לא דייקתי. מה לא דייקת? לא דייקתי, כי קשה לי להתרכז בצורה כזאת. הנה, עוד פעם אתה מחרטט, תקשיב. אתה דייקת, אז אני אסביר לך, אתה דייקת ואתה מרוכז. אתה אומר את האמת. גם לשקר צריך לדעת. אתה עוד לא מוכן בלשקר, וכשאתה מדבר אתה חושף את כל מה שיש לך בראש. אוקיי. אתה יום אחד תהיה שקרן כמוני. אוקיי. אני מאחל לך. תהיה לך כל ריכוז כל כך גדול, שגם תצליח להתרכז בשום דבר, ובו זמנית תצליח להגיד הנה שולחן. ושזה לא יחשוף מה שיש לך בראש. אוקיי. ושתוכל להיות דבר במוחו בו זמנית. אבל כרגע אתה עוד לא שקרן ברמה מתוחכמת, כי אתה עדיין איש אמת, וכשאתה מדבר אתה פשוט חושף את האמת. אתה חשף את זה. כי העוצמה, הבעיות הגשמיות, העוצמה שלהם, יש בהם משהו שיותר מציק כזה, אבל גם אם הפוך, יש כאילו את הבעיה שטוב נמצאת ברקע, שזה החיסרון. אתה אמרת, אפשר לפתור את הבעיה באופן ישיר, אבל זה לא יעזור, כי היא תחזור. נכון? אחרת תחזור, נכון אמרת את זה? כי אז התכנסתי לבעיות הגשמיות שהן יותר לוחצות, אבל זה לא... את הבעיה, את בעיית החיסרון. איזה חיסרון? מה החיסרון? של הקיום. קיום. מה, איזה חיסרון? מה חיסרון? מה חסר לך? אני מרגיש שמשהו לא בסדר מעצם זה שאני קיים. משהו לא בסדר כשאתה קיים? כן. יש לך בעיות החמורה, גם לא היית קם, היית מרגיש שמשהו לא בסדר. מה אכפת לך? יש לך בעיה שהשולחן הזה קיים? לא. אז מה אכפת לך שאתה קיים? יש עוד שולחן, מה מפריע לך? מה אכפת לך שאתה קיים? מה זה מציק לך? מוגבלות? הפוך, מה אתה מדמיין? הפוך. אם אתה קיים, אז אתה לא מוגבל, כי עכשיו אתה יכול לפעול. איזה מוגבלות? מה מוגבלות? אתה לא קיים. נכון, אבל הוא אומר שאם הוא קיים, הוא מרגיש שהוא מוגבל. הפוך, אם אתה לא קיים, אתה מוגבל. אתה אומר, אין לי שתי ידיים, אין לי ארבע ידיים. אבל אם יש לי שתי ידיים, אני פחות מוגבל, אני יותר חופשי.
מה אתה אומר? שאני קיים בתור, אני מרגיש שאני קיים בתור הדבר הזה, בתור הגוף, בתור המחשבות. נו, מה הבעיה בזה אבל? זה מוגבל, כי זה לא, זה לא דברים, זה לא דברים אחרים. אז מה אכפת לך? יש אני ויש לא אני. כי זה, מה אכפת לך? זה מרגישה שמשהו לא בסדר, שיש מוגבלות. למה? מה לא בסדר? מה אתה רוצה שיהיה? מה אתה רוצה? מה, מה מפריע לך? מפריע לך למה אתה לא בפח? מה מפריע לך? מפריע לך למה אתה לא בפח אשפה עכשיו? תגיד, אתה באמת מרגיש שרמי זה שאתה עכשיו לא שוכן בזבל? לא. עושה, אז מה, מה אתה מקשקש שאתה מרגיש שיש חיסרון בכל דבר? אני לא הבנתי אם הוא מרגיש מוגבל בגוף או בתודעה. בתודעה שלו. המרגיש זה בזה בטוח. הוא מנסה להבין את עצמו, בואו אנחנו מנסים להבין אותו. אני, תראה, הוא לא, גם הוא לא יודע מה הוא, מה הוא מרגיש. אנחנו מנסים לגרום לו להבין מה הוא מרגיש. אתה מקשקש. אם עכשיו יש ממך פח השפע, נגיד אתה ופח השפע, שניכם קיימים. אתה חצי עולם והוא חצי עולם. זה מפריע לך שיש פח השפע? אתה אומר, איזה רעי שאני לא פח השפע? מה הרבה הרגש מרגיש רע? מה הרבה הרגש מרגיש רע? אני לא יודע. חכה, עוד לא. אבל נגיד שזה בעיה. בוא נניח שזה בעיה. לא מפריע. נגיד שאתה רואה שמרביצים למישהו. אתה מקנה בו, אתה אומר, איזה רע, איזה רע שאני לא מוה, איזה רע שאני חווה נפרדות. למה לא מרביצים גם לי? אתה באמת חווה את זה? לא. אז זה לא מפריע לך שאתה נפרד ממנו. מפריע שאני נפרד, משהו אחר, משהו אינסופי. מה? מי אינסופי? איזה אינסופי? מה אתה רוצה? מפריע לי שאני נפרד ממישהו אין סופי. אתה ראית אותו פעם? פגשת אותו? מי אמר לך שהוא קיים ומי אמר לך שאתה נפרד? תקשיב, לחוות שמפריע לך שאתה קיים, זה אמור להתבטא בזה שאם אתה רואה שמרביצים למישהו, רע לך למה לא מרביצים גם לך. אתה אומר, איזה מסכן מי שלא מרביצים לי? ואם מרביצים לך ולא מרביצים למישהו, גם אז רע לך, למה לא, למה לא, לא מרביצים ולי כן מרביצים? שכשאתה רואה שולחן, אתה אומר, איזה אומלל אני שאני לא שולחן. ואם אתה, ואם אתה בן אדם, אתה אומר, איזה אומלל אני שאני, שאני שולחן ולא בן אדם, לא משנה. אתה באמת רוצה להיות כל דבר אחר? לא. באמת? לא, אני לא רוצה להיות צורה. אז זה מה, שלא נופל לך שאתה קיים. לא, אני לא רוצה להיות צורה. אה? אני לא רוצה להזדהות עם צורה. למה? כי הצורה היא מוגבלת, הצורה סופית. אז מה אתה רוצה להיות? מה לדוגמה? תן דוגמה, תן דוגמה. מה אין סוף? מה אתה רוצה להיות אין סוף? מה זה להיות אין סוף? מה זה אומר? אתה רוצה ש... אתה רוצה שאני אקח את הפח השפעה? אם המסכבית, אם הספרים נדחף ביחד, אני חזה אתה. מה אתה רוצה שנעשה? מה אתה רוצה? יכול לכתוב אין סוף על המצח. נכון, תכתוב אין סוף על המצח. מה אתה רוצה? מה אתה רוצה? מה אתה מבלבל את המוח? אני לא יודע איך להגיד את זה. אני חושב שהוא שמע למושג מואר, הוא אומר שם, אני רוצה להיות. הוא אפילו לא יודע מה זה. תהיה אותנטי, תהיה אותנטי, לך לבסיס, לך לבסיס. מה הדבר, עכשיו יש לך, מה הדבר שהכי מציג לך במיידי? שאני מזוהה עם הגוף. מפריע לך שאתה מזוהה עם הגוף? מה הבעיה בזה שאתה מזוהה עם הגוף? לא רוצה להיות מזוהה עם הגוף. יש רצון להיות מזוהה עם הגוף. למה לא? נתראה ברצון כזה. מתעורר מרצון כזה. אז מה, אבל מה מציק לך לא הבנתי? אתה לא מבין שעצם זה שאתה כל הזמן מחליף את התשובה שלך זה סימן שאתה לא מפוקס? פעם אחת מפריע לי שאני מזהה עם הגוף, פעם אחת מפריע לי שאני צורה, פעם אחת מפריע לי שאני צורה לא מוגבלת, פעם אחת מפריע לי שאני מוגבל, פעם אחת מפריע לי שאני קיים, פעם אחת מפריע לי שאני לא מבין משהו. תחליט! ואם יש הרבה דברים שמפריעים לי, ואם אין הבדל ביניהם. אולי אין הבדל בין הכל. מה זה אולי? נשאל מה מפריע לך, מה אולי? אם יש כמה דברים, ציינתי כמה דברים שמפריעים. אז תגיד שיש כמה דברים שמפריעים לך. אוקיי. נו, אז תתחיל אחד אחד תפתור אותם. מה מפריע לך? שאני מזוהה עם הגוף ועם המחשבות שלי. עכשיו אני מחבר אותך לפוליגרף. כן. עכשיו ברחוב תופסים אותך, שודדים אותך, אתה חווה משהו. ו... אתה מזוהה עם הגוף שלך. איפה אתה תחביא את הסערת רגשות? אם עושים בחלים ברחוב, או זה שאתה מזוהה עם המחשבות שלך? מה מציג לך יותר? אם עכשיו נחבר אותך לדבר כזה שבודק את הדופק, איפה הדופק היה יותר, איפה היה יותר לחוץ? מה אנחנו נראה? לא יודע, אני לא יודע.
להבין, בגלל שזה יהיה, בגלל שאני אהיה מזוהה עם הגופה משהו מאוד בעוצמה יותר גבוהה. סליחה? גם כשאתה אוכל ארוחת צהריים אתה מזוהה עם הגוף המחשבות באותו מידה. נכון, זה יותר יציק לי אם הזיהוי יהיה יותר... עכשיו אני שם אותך בחדר, עכשיו אתה מזוהה עם הגוף. אתה מזוהה איתו, נכון? אם כסף אתה תברח. כן. נכון? אבל אם עכשיו עשו בך לינץ' נגיד, זה יותר יפריע לך. כי זה יהיה יותר... אבל למה זה יותר מפריע לך? אם מפריע לך זה עצם שאתה מזוהה עם הגוף, מפריע לך זה שאתה קיים, לא יודע מה, אז מה המשפיע לך מזוהה? זה מה שיפריע לי בלינץ', זה שאני מזוהה, בגלל זה זה יפריע לי. מה אתה אומר? אני אומר שאתה דבר... עכשיו בוא אני אספר לך סיפור. בזמן שאני כוח לסיפור ארוך כארוך מדי, אז אני אספר לך חלק מהסיפור. אז בסיפור ששמתי את זה בקבוצה, על הבעל תפילה, קראתם את הציטוט ששמתי? שמתי את זה 5 שורות. אז הסיפור של רבי נחמן על הבעל תפילה, אז כתוב שהבעל תפילה היה מוציא אנשים מחוץ ליישוב, והיה כתוב שאצל האנשים האלה שהיה מוציא אותם מחוץ ליישוב, אצליהם הייתה ההנאה שהם היו מפיקים מסיגוף יותר גדולה מכל ההנאות שבעולם. זאת אומרת, אם אחד מצליח, נגיד, גרד לו הרגל והוא לא גרד את הרגל, הוא היה נהנה מזה כמו בן אדם אחר שעשו לו מסע שעתיים. זה היה שכל הפוך, בדיוק הפוך. כן, אבל זאת אומרת, אני אמרתי שאתה בתור רצון. אז מה, לא, אבל אני מדבר על ה... לא משנה, בסוף זה אותו דבר, בסוף זה אותו דבר. כתוב, דרך אגב, על בעל התפילה לא כתוב את זה עליו, כתוב על התלמידים שלו. אוקיי. עכשיו, אני לדוגמה, שאני חיפשתי את עצמי, אז כמו שאתה מפחד, המלאך אמר את זה, אני פחדתי מזה שאני לא אהיה מאושר מבפנים. ראיתי לדוגמה, אני תורא כוס מים, נגיד כוס מים, הייתי שותה את הכוס מים לאט, לא לשתות מהר מדי. למה לא לשתות מהר מדי? כי אם אני אשתה מהר מדי, יכול להיות שאני אהיה, למה אתה שותה מהר מדי? כאילו, תשתה לאט. מבחינה הישרדותית, אתה יכול לשתות לאט, למה אתה שותה מהר? כי יש לך חוויה של אדם. אז אני כל כך פחדתי, כאילו אם אומרים, נגיד, לא מלאך המוות הורג אותך, או שאתה נהנה מהמים, או שאני מוכן שהרוג אותי רק ליהנות מהמים. זה באמת היה בחוויה, זאת אומרת, ממש כמו מלאך המוות רודף אחריך, אתה כאילו אומר, הולך להרוג אותך על זה, אני יותר מזה פחדתי שאני לא בטעות ייהנה מה שאני לא צריך ליהנות, אתה מבין? למה? כי הרגשתי שזה מסית אותי ממשהו מסוים, וזה ממש היה חוויה. עכשיו, אצלך אבל, זה לא המצב. אתה אם שופכים עליך מים זה מציק לך יותר מזה שאתה לא מואר. אתה מבין? עכשיו אני אשפוך עליך מים, אתה שר תקפוץ, מה אתה קופץ? מה זה מפריע לך כל כך? אמרת שמפריע לך דברים אחרים בכלל. בקיצור, מה אתה מבין? בקיצור, עבדו עליך. סלם, אף אחד לא עבד עליך. אתה עבדת על עצמך. תקשיב. צא מהמורים הרוחניים האלה, תעשה ניקוי, קח את כל מה שאתה יודע, זרוק לפח, תתחיל אחד חדש. אתה לא מסונכן, אתה לא אמיתי, אתה לא אותנטי. אתה מבין מה אני אומר? אני מבין שאני לא ממוקד. אתה לא אמיתי עם עצמך. אוקיי. אם עכשיו אני שופך עליך כוס מים, מה מפריע לך יותר? זה שאתה מזוהה עם הגוף או המים הקרים שפחות נשפחו עליך? בחוויה, באינסטינקט, מה מפריע לך יותר? אני מזוהה עם כל המחשבות שקשורות לאירוע. כשאתה נמצא באמצע קרב, כשאתה נמצא באמצע קרב, במלחמה, וחוטפים מישהו, ואתה צריך להציל אותו, ושופכים עליך מים, אתה לא ידעת ששפכו עליך מים. לא שמת לב ששפכו עליך מים, ולא בכלל לא הרגשת ששפכו עליך מים. למה? כי אתה כל כך מרוכז במשהו, שזה ששפכו עליך מים, זה לא, זה כמו היה זבוב ליד האוזן. יפה, אם באמת היה מציק לך פנימי, אז המציאות הזאת הייתה לא יותר מאשר זהו. אתה מבין? כן, אבל זה פרדוקסלי. מה הבנת? לפני הפרדוקסלי. אתה טוען שיש דברים שחשובים לי יותר אני טוען? זאת לא עובדה. מה זה אני טוען? זאת עובדה. מה? למה אתה אומר אני טוען? מה זה אתה טוען? אתה טוען שיש פה שולחן. לא, זה לא אני טוען, יש פה שולחן.
למה אמרתי משהו לא נכון? על פירושים תגיד אני טוען. אם אתה לא חושב שהם נכונים, אבל מה שאמרתי זה עובדה. אני מביא לך דוגמה ממך, כשלך מציק משהו, זה מתבטא בכך שדברים אחרים מציקים לך פחות, שאתה לא מודע אליהם. כשאתה צריך לסיים איזו משימה, אתה יכול להיות ששכחת לאכול באותו יום. נכון? יפה. ואם אתה לא צריך לסיים איזו משימה, אז אתה כל 5 דקות הולך לאכול כי אתה מרגיש שאתה רעב. זאת אומרת, הדרך לדעת עד כמה אתה מרוכז, זה לפי גם שאר הדברים ש...